המפקדים שהאחראית לניסיון היא האומה השכנה קניופיה. שתי הארצות נלחמות כבר 20 שנה. מה הכוונה בניסיון חטיפה יוצא דופן? נודע לנו שהחוטפים השתמשו במכשיר שמבטל את כוח המשיכה כדי לנסות לחטוף את המלכה. פצצות! כלומר, זה נוראי, ממש נוראי. ולכן אני שולח אתכן להגן על הוד מלכותה. אנחנו לא רוצים שהסכסוך הקיים יתפשט לארצות אחרות באפריקה. יופי, איך אני אמורה להיבחר כשאני תקועה באפריקה? ועכשיו למכשירים. היום תקבלו את אלה, משקפי שמש אינפרה אדומים רגישים לחום ולתנועה. קפסולות מים בלחץ כדי למנוע התייבשות במדבר, צמידים אלקטרומגנטיים רגישים במיוחד. הם ממש חזקים. ואחרון חביב, המפתחות של הרשתק החדש. המפתחות לרש מה החדש? הרשתק, ראשי תיבות של רכב שטח תת-קרקעי. הוא יחכה לכם כשתגיעו לארמון ואל תסרטו אותו. הוא בדיוק עבר צביעה. ואיך אנחנו מגיעות לארמון? ביי ביי. המפה הזאת בכלל לא עוזרת. יש פה רק חול, חול ועוד חול. כן, כדאי שנגיע בחזרה הביתה מהר, כי החום הזה מייבש לי את האור. אני צריכה מסכת בוץ במיידי. עכשיו זה כבר רשמי. הארץ הזאת על הפנים, בדיוק כמוני. אני יכולה להגיד ביי ביי לחלום שלי להיות מלכת השכבה. ממש חבל שאין לך מישהו בבית הספר שינהל את הבחירות בשבילך. יש לי. מה יש לך? ארנולד, זאת קלובר. זוכר החברה הטובה שלך? אני מחוץ לעיר ורציתי לדעת